הסדנה זה בעצם פסק זמן שבועי, פסק זמן רוחני, פיזי, נפשי, מהמרות של החיים, כשאנחנו מקבלות פה ידע עצום באמונה וביהדות. חווה יש לה ידע נרחב, זאת אומרת לכל אמירה יש כיסוי מאחוריה, וכל העקרונות והיסודות שאנחנו מקבלות באמונה וביהדות, שום דבר לא נשאר סתם למעלה, כל דבר יורד לפרקטיקה ולמעשה בצורה מדהימה, בצורה חווייתית או בכל צורה אחרת, כשבאמת בכל שיעור יוצאים מפה עם כלים לא יומן לחיים עצמם, דברים שלא נשארים לא ליום ולא ליומיים, אלא הם באמת רכוש לחיים. כשככל שאת יותר מתאמנת בדברים שהיא אומרת, ככה זה, את יותר מפנימה את זה. שום דבר פה, כמה שהוא עמוק או גבוה, כל דבר יורד בסוף למעשה, זה הדבר המדהים. וגם שום, זה כולל המון המון תחומים בחיים, כאשר כל שאלה או כל נושא הוא לא מדי קטן או מדי גדול בשבילך, אלא בעצם היא מלמדת איך לחיות את כל המאורעות שלנו בצורה של אמונה וביטחון. זה בעצם כל פסיכולוגיה או קאוצ'ינג, זה הפסיכולוגיה האותנטית, כשהמקורות זה היהדות האמיתית. ממש רואים שהקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא אלמה, בעצם העולם זה על פי התורה ולא הפוך, וכל העולם וכל מה שהוא מורכב, הנפש, כל המאורעות שקוראים אותנו, הטבע, ו... זהו, זה מומלץ בחום לכל מי שלא רוצה לעבור את החיים, אלא לחיות אותם. בעצם חיים את אותם חיים, את אותם חוויות, עם הסתכלות אחרת. זה מסט, לדעתי. זה חוסך המון משאבים. מצד אחד זה, את לומדת והכל, אבל זה חוסך לך, זה נותן שלווה, ואת יודעת פשוט איך לחיות ומה לעשות.